תעשה לי את הריקוד של סבא אליעזר על השטיח, מעיין. מסוך ימין, מסוך שמאלה, לא יסגר. אז נקרוא לסבתא אליזבה, מסוך ימינה, מסוך שמאלה, לא יסגר. אני אקרא לילדה, אני באה, מסוך ברגל. מסוך ימינה, מסוך שמאלה, לא יסגר. אני אקרא לחתול, מסוך שמאלה, מסוך ימינה, לא יסגר. אז נקרא לעכבר. מסוך שמאלה, מסוך ימינה, יסגר. ייי! אבא תראה, אבא. מה? אבא יו. די, זהו, אחרון לך? ביב. טוב, אחרון חביב. אתה מבטיח? יס! אבא עשיתי. עוד אחרון חביב. עוד אחרון חביב. עכשיו לא. רועי, זה משחק של נכסים. יודע. מי שעולה בסולם, מי שיש לו נחש, אז הוא מפחיד. אתה צועק עליו, רועי.